כשהייתי קטנה, רציתי שאבא שלי יהיה בבית יותר. כשהייתי בת 18, לא רציתי להיות הבת של. כשנולדו לי ילדים, הבנתי שהסיפור של אבא שלי אף פעם לא היה רק שלי. זה סיפור על חבורת אידיאליסטים שבשנות ה-70 הובילו מהפכה, שמשפיעה על המציאות הישראלית עד עצם היום הזה. אני מנורה חזני. אני רוצה לספר את הסיפור של אבא שלי, בני קצובר, כמו שאני מכירה אותו, מבפנים.